אז היום פה בסלון הקטן שלנו אלה מילך שריף, שהיא מלחינה בינלאומית, אי אפשר להגיד רק ישראלית, כי רוב הביצועים של אלה נמצאים דווקא בחוץ לארץ ולא בארץ. אבל אני זוכרת פגישה שלי עם אלה כשהייתי קלרנטיסטית צעירה, ובאתי אלייך הביתה לנגן יצירה, אני לא יודעת אם את זוכרת, וזה היה תגלית בשבילי, כי הייתי בטוחה שיש רק נועם שריף. לא ידעתי שיש גם אלה שריף. ולכן השאלה הראשונה היא, איזה אנרגיות מביאות אותך בעצם ליצור את האבסטרקט הזה שנקרא יצירה מוזיקלית? התחלתי לכתוב מוזיקה לא כאלה שריף, התחלתי בגיל 12 כאלה מילך. אוקיי. ואז המוזיקה הייתה הרבה פחות אבסטרקטית, היא הייתה יותר שירים לטקסטים מכל הבא ליד שילדה מוצאת, ושהיה לו איזשהו ריתמוס שעניין אותי, נושא שדיבר אליי. לא התעמקתי באיזו שירה גבוהה, ממש לא, מודע ומתוודה. בתקופה הזאת חיפשתי את הריתמוס שבין המילים, ומה שמצאתי כתבתי עשרות שירים. אז זה אלה מילך שהתגייסה לצבא כזמרת, משום שאני גם שרתי, הייתי המלחינה והזמרת והפסנתרנית של בית ספר ריאלי בחיפה. ובצבא המשכת? ובצבא הייתי בצוות הוואי, פיקוד מרכז, ושיר שאני הלחנתי הפך להיות הלהיט של הצוות אי שם בבקעה, אם זה אומר לך משהו. אומר לי. טוב, היום זה נחשב להמנון המתנחלים, משהו כזה, אבל זה לא היה בכוונה. ומה שקרה לי אז, זה שראיתי שכל אחד לוקח גיטרה ומנגן, הרבה יותר טוב ממני על גיטרה, ואמרתי, כל האספירציות שלי להיות מלחינה, אולי אני בכלל לא משהו מיוחד, והלכתי ללמוד משפטים. כן. הרבה מוזיקה יש במשפטים. והדרך, לא גם צריך להבין, בית פולני, מוזיקה זה לא מקצוע, משפטים, הבת או הבן צריכים להיות או עורך דין או רופא, כן. בכל אופן, הדרך לפקולטה למשפטים הייתה בתל אביב, דרך האקדמיה למוזיקה, וכל פעם שהלכתי והאוזניים שלי קלטו מהחדרים השונים את הסטודנטים המתאמנים, הבטן שלי התכווצה, ואז החלטתי לא לספר לאיש, הלכתי לבחינות, התקבלתי ועברתי לאקדמיה למוזיקה. עכשיו אני התקבלתי לתיאורטיקאים, מה שהיה אז, שזאת הייתה המגמה לקומפוזיציה. והייתי בת 20, ובאתי מהמוזיקה הקלה, שהשירים שכתבתי באותו זמן כבר הלכו לכאלו כיוונים משונים, שזה כבר לא היה שיר, אבל זה עדיין לא הייתה יצירה. וחיפשתי את דרכי, והדרך הייתה מושפעת מהמון מוזיקה ששמעתי, ממוזיקה שסטודנטים כתבו, שמורים שלנו כתבו, של מוזיקאים שמעולם לא שמעתי את המוזיקה שלהם, אבל פתאום נחשפתי אליהם. זאת אומרת, באמת, זאת הייתה תקופה של זה לא היה להם מוזר שמגיעה מישהי מהמוזיקה הקלה שכתבה שירים, מה שנקרא בידור, שפתאום הגיעה לתיאורטיקאים והיא מנסה להיכנס לברנג'ה המתוחכמת, האינטלקטואלית? הם לא הסתכלו עלייך עם
איזשהו פרצוף? אני כתבתי מוזיקה טונאלית. ובאותו זמן לימד שידלובסקי. הוא היה המורה לקומפוזיציה. וכל התלמידים שלו כתבו כמוהו. זאת אומרת, קונצרטי תלמידים של שידלובסקי, זה היה אחד אחרי השני כמעט קופי. ואני כתבתי בסגנון אחר לגמרי, ולמרבית הפליאה זכיתי בפרס של, או מלגה של קרן אמריקה ישראל, וביצעו אותי. ויום אחד שידלובסקי תפס אותי, שלא הייתי תלמידה שלו, במסדרון של האקדמיה למוזיקה, וצעק עליי, את לא יודעת, הטונליות מתה. נחמד. עכשיו, אני הייתי מאוד חצופה. לא רואים את זה עליי, אבל אני כן טיפוס חצוף ומרדן. בדרכי, כן. אני חושבת שהיום לכתוב טונאלי זה מרד, כן. או בתקופה מסוימת, נאמר ככה, לכתוב טונאלי, זו הייתה התרסה. כן. אז זהו, אני הלכתי ללמוד קומפוזיציה אצל צבי אבני, שלא לימד בתל אביב, למדתי אצלו פרטי. זה מאוד עצבן אז את המורים לקומפוזיציה באקדמיה, בתל אביב. אבל זה לא עזר להם. ואני הייתי מאוד יצירתית, ובדרכי הייתי מאוד פעילה ודומיננטית ומארגנת של קונצרטים, של חברים שלי וגם של יצירות שלי. כן. קיצור, לא הייתי נחבאת אל הכלים. אז זאת הייתה באמת תקופה של חיפושים, ואם אני לא טועה, בתקופה הזאת, או טיפה מאוחר יותר, כשכבר הכרתי את נועם, את ניגנת יצירה שלי לקלרינט, כלי הקשת, צ'לו, ופסנתר. פסנתר וקול. כן, זה הייתה עם הסטרינג, אני זוכרת. העילה, בדיוק. פואמה של פנחס נכון. יסור. נכון? נכון, נכון. שם כן. הכרנו לראשונה. כן. ואני זוכרת שאז היית זמרת בקמרן, במקהלת קמרן, וזה גם הפתיע אותי, העניין הזה של המלחינה וזמרת, וכאילו זה היה וואו, יופי, ואני מוכרחה להגיד גם הנושא הזה של אישה מלחינה, די היה לי טרי, לא היו הרבה שהכרתי. זה מאוד דיפלומטי מה שאמרת שם. אישה מלחינה זמרת, נו באמת. אבל הכל היה שם, הכל היה שם. כתבת לקמרן גם כן יצירות? לא. למה? לא יודעת. אני הייתי שם על תקן של זמרת. אני חושבת שאבנר בכלל לא היה מודע ליכולת היצירתית שלי. ולא, זה לא קרה. מעניין, ואחר כן. כך, ימים אחרי זה, כתבת למקהלה או להקפלה? כן, כן. הרבה, כן. הרבה. בטח, הכרת את זה מבפנים. נכון. אז הקשר עם נועם, שהוא כבר מלחין בעל שם, בוא נגיד, מקצוען נועם לכל היה דבר. כוכב רוק, זה שאני לא- הכרתי אותו. אי אפשר היה ללכת איתו ברחוב, בלי שאנשים יעצרו אותו לדעת, לתפוס בחולצה, איזה שנה, לבקש איזה שנים חתימה. זה? איזה שנים זה היה סוף 82. וואו. כוכב רוק, בחיי אי אפשר לתאר. כולם הכירו אותו מתוכניות הטלוויזיה שלו והרדיו, ולא יודע, פשוט זה היה ככה. כשאני הכרתי את נועם, הייתי בקמרן, והייתי כולי מוכוונת שירה, ומוכוונת לכיוון של לעשות קריירה סולנית כזמרת. ובאמת התחלתי לתת רסיטלים בארץ, באירופה,
והיה לי הרבה יותר קל, כל התקופה הראשונה שלי עם נועם, להיות בצד הביצועי ולהיכנס כיוצרת לגובה האריות הזה, אני חושבת שזה היה יותר מסובך. אז אני כן עסקתי בהמון אדמיניסטרציה מוזיקלית, שזה אומר גם בגופים חיצוניים שעשיתי את זה, וגם עזרתי לנועם. הייתי המזכירה שלו, המרגנית שלו, הכתבנית שלו, ועוד כמה דברים שלא קשורים לזה. אז בתקופה הזאת זה מה שהיה. לימים הרגשתי צורך עצום לחזור לכתיבה, והתחלתי לקבל הזמנות, זאת אומרת שכיוונו אותי לכאן יצירה למקהלת ילדים, כאן מחזור שירים לתוכנית של הסטריט. זאת אומרת, אנשים כבר הכירו אותך כמלחינה, אנשים כבר רצו לקבל ממך יצירות. כן, כן, אבל זה היה עדיין מאוד התחלתי. וככל שהתחלתי לכתוב יותר, כך הבנתי שזה הדבר שאני באמת רוצה לעשות, ושהרבה יותר נעים לי שמישהו אחר שר את הדברים שלי, אם זה משהו לשירה, ועשיתי באמת פייד אאוט די מהיר מהעניין של השירה. עכשיו, נועם מתמיד, מאז ומתמיד, הביע המון הערכה ליכולת שלי המוזיקלית, ועודד אותי. עכשיו, אני לא יודעת בדיוק מאיזה שלב זה היה, אבל כן, הוא היה הראשון שראה כתב יד. הראשון שהבאתי לו, ואמרתי לו, נועם, תסתכל, תגיד לי מה דעתך. והוא היה לוקח את זה בסופר רצינות, שאי אפשר לתאר. והיה בוחן והיה קורא בתקופה הזאת, הוא עוד היה יכול קורא את הפרטיטורה, ואומר לי, אני זוכרת על היצירה ואולי השמיים ריקים, שהייתה היצירה הראשונה שכתבתי לתזמורת. הוא אמר לי, זה בדיוק מה שזה יצלצל, בדיוק איך שאת רוצה. ברור לי מה את רוצה, וזה יצלצל בדיוק מה שאת רוצה. והוא צדק. עכשיו, אני בהחלט באתי אליו, לפעמים כשהיו לי רעיונות היוליים, ראשוניים, שלא הייתי בטוחה שהחומר הוא מצדיק את עצמו להתעסק עם זה. אז הייתי באה אומרת, נועם, תקשיב, יש לי איזה כמה רעיונות. תקשיב, תגיד לי, זה שווה את זה? והוא היה, אני לא זוכרת אפילו פעם שהוא אמר לי שזה לא שווה. אי אפשר לתאר כמה למדתי מהחיים שלי עם נועם, כמוזיקאי. לשמוע איתו פרטיטורות, לשמוע איתו מוזיקה. כן. לא פרטיטורות שלי, פרטיטורות של הגדולים. באמת מעניין אותי לדעת, נניח, הייתה לך את האפשרות הזאת, להתייעץ עם אחד הגדולים שכבר מזמן איננו, מתוך המלחינים, והיית נפגשת איתו. נניח היית מגיעה לבאך, את הרי נמצאת הרבה בלייפציג. היה לך חשוב לשאול אותו משהו, שאת אומרת, אני שומעת את המוזיקה שלו, זה מספיק לי. תראי, אי אפשר להתנתק מתקופה. ובאך, היו לו הדעות שלו על מוזיקאים אחרים בתקופה שלו.
אז אני לא חושבת שבמובן הזה היה יכול להיות בינינו דיאלוג, אבל אין כל ספק שאם אני מדברת על מלחינים גדולים שהייתי רוצה לפגוש אותם, אם כי לא בהכרח להתייעץ איתם על המוזיקה שלי, זה היה באך, זה היה בטהובן, שהיה המלחין בעיניי שלקח חומר ואיבד אותו, זה היה שוסטקוביץ', ללא ספק הגדולים. אבל את יודעת, בתקופת הקורונה שמתי לב מה אני שומעת, למה אני נמשכת. מי שמשך אותי זה מוצרט. מעניין. מוצרט. ניגנתי לי מוצרט, שמעתי את האופרות שלו, המושלמות, היופי, ההומור, הכאב, הכל יש שם. לא יודעת. וזה בתקופת הקורונה, שאנחנו כן. בשלהי או בתוך כדי נמצאים בה כרגע. שם את מוצאת כאילו רגיעה ונחמה ואפילו תקווה. ושוברט גם. ומאלר, שאני מאוד מאוד אוהבת. אבל היות ואני עוסקת עכשיו באופרה החדשה שלי באלמה מאלר, ואנחנו יודעים שהמלחין הגדול הזה, שאני מעריצה אותו. מעריצה, זאת אומרת, זה המוזיקה שלו מדברת אליי בצורה בלתי רגילה. אבל הוא אסר על אשתו שהייתה מלחינה לכתוב. היא שילמה על זה בחיים נוראים ואיומים. וזה הנושא של האופרה שלי. וואו. אז אני היום בתקופה שאני כועסת עליו. בצדק. רגע, זה נורא מעניין האופרה הזאת. כן, היא מעניינת. יש כבר ליברט? יש. שנכתב איפה פה או נכתב פה על ידי עידו ריקלין, בעבודה משותפת של כמעט שנה, שישבנו וחשבנו ואיבדנו, ויצא ליברטו מדהים. אז האופרה הזאת הולכת מהסוף להתחלה, כאשר בהתחלה אנחנו מבינים שלמעשה כשהיא התאהבה במאלר, והוא דרש ממנה מה שהוא דרש, היא לקחה את האוסף הקטן של היצירות שלה, שמה אותו בתיבה, ועשתה להם ליצירות האלה הלוויה, וקברה אותם, ובזה היא קברה חלק גדול מהנפש שלה. נכון. וזה מה שלמעשה הכתיב את חיי באותו רגע. אז זאת האופרה. אופרה מספרת סיפור טרגי. נכון. של אישה ויתרה על היכולת שלה ליצור. והיה לה חלום. היא בגיל 19 כתבה ביומן שלה, אני אכתוב אופרה שתשנה את העולם. וואו. אז את עושה את זה בשבילה. אני עושה את זה בשבילה וגם בשביל עצמי. רציתי לשאול אותך משהו אחר. בוודאי נפגשת עם מלחינות צעירות, והם בוודאי באים ושואלים אותך על מעשייך. למה בוודאי? לא. אבל אם והיה להם את השכל. מי שיותר מגיע אליי זה דווקא זמרים וזמרות צעירות, ששומעים פה ושם שירים, לא שירים פופ, לידר, שירים שכתבתי והם מבקשים לשיר את זה, אבל מלחינים ומלחינות לא, כי אני באיזשהו שלב, בדיוק, באיזשהו שלב חשתי שאני לא מושך אותי ללמד, וכן פה ושם הזמינו אותי לתת הרצאות. באקדמיה בירושלים עשיתי לפני מלחינים ומלחינות, וזה היה מאוד יפה ומעניין, אבל ביום יום
אין לי כל כך קשר איתם. אני לא חלק מהמיליה המוזיקלי בארץ. למה? אני לא יודעת. לכל פורומי הנשים מלחינות מקדמת דנא לא רציתי להיכנס. לא רציתי את הסטמפל הזה כן. של אישה מלחינה בתוך קונצרטים של נשים מלחינות. אמרתי, אם המוזיקה שלי מספיק טובה, היא לא צריכה להיות מבוצעת דווקא בקונצרטים של נשים. אז כאן הייתי אקטיבי בזה שאני לא רוצה. אנחנו בתקופה קשה במדינת ישראל. לא רק הקורונה, לא רק הבחירות השלישיות, גם השבעת ממשלה שהייתה קשה לכולנו אתמול, וגם חמסין נוראי בחוץ, שגם כן מקשה על חיינו, וביחד עם זאת, אני בטוחה שאת אופטימית, ושיש לך מסר אופטימי לכל מי שיראה את הסרטון הזה. אוי, התקלת אותי. התקלת אותי. את יודעת, אני חזרתי לפני 3 חודשים מתזמורת הגוואנדהאוס בלייפציג, שביצעו פרמיירה של יצירה שלי. ואני לא צריכה להגיד שלא כל יום קורה למלחין ישראלי לקבל הזמנה ולקבל פרמיירה בגוואנדהאוס לייפציג. אני כבר לא מדברת על הרמה של הנגינה, שזה פשוט אי אפשר לתאר. איזה חוויה, איזה כיף. יצאתי מ3 קונצרטים, שזה כבר היה בתחילת הקורונה, אבל שם בלייפציג לא שמעו על זה. אולם של 2,000 איש, מבוגרים וצעירים, שהיה מלא מפה לפה בכל 3 הקונצרטים האלה. תפסו אותי אנשים ברחוב, בלייפציג, עירו של באך, עירו של מנדלסון, כן. העיר הספרותית של נכון. כל הוצאות התווים והוצאות הספרים, באמת, איזה תרבות. תפסו אותי אנשים ברחוב, אמרו לי בגרמנית, את המלחינה, נכון? אנחנו לא לעתים קרובות חווים חוויות כאלה כאן. והמנהל של תזמורת גוואנדהאוס בא אליי אחרי הקונצרט הראשון ואמר לי, אנחנו רוצים להזמין ממך עוד יצירה חדשה. עכשיו, אני חוזרת לארץ. העננים היו נמוכים מדי בשבילי. זאת אומרת, הייתי בעננים. כן. נו, זה סביר? לגמרי. הייתי בעננים, נפלתי לתוך הקורונה. כל הביצועים שהיו צריכים להיות לי עכשיו התבטלו. כאן סטוקהולם, כאן דרזדן, ומקומות טובים, הדרזדן שטאטסקפלה, סטוקהולם רדיו סימפוני אורקסטרה, הברלין פסטיבל אינטוניישנס, בית האופרה של פלרמו שהיה צריך להיות לפני כמה ימים. ואני אמרתי לעצמי, לא, אני צריכה להיות חזקה, אבל לאט לאט איבדתי את האופטימיות, כי אמרתי לעצמי, בעולם של היום, עולם הקורונה, כן. כביכול, כשאנשים נאבקים על הקיום הבסיסי שלהם, מה המשמעות של יצירה חדשה, של מוזיקה חדשה? מי יוצא את זה בכלל? ואני חייבת לומר שזה הביא אותי לרגעים מאוד קשים עם עצמי. ולשמחתי, ממש היום אתמול, התחלתי לשמוע קולות שאומרים לי, אל תדאגי, כל הקונצרטים האלה יחזרו. זה שהיה צריך להיות בפרומס בלונדון ביולי, יהיה ביולי 21, וזה שיהיה וכך לאט לאט אני מתחילה להבין שאולי יש סיכוי שהעולם יחזור לעצמו, או שכן ירצו שוב את האומנות שלנו. אני רואה בעצמי בת מזל מאוד,
שאני כבר איזה 18 שנה או 20 שנה כותבת על פי הזמנות, כל מדהים, הזמן, מדהים. הזמנות מהארץ ומחו"ל, כל הזמן הזמנות. אז נכון שהזמנות לא תמיד מכתיבים לי מה רוצים שאני אעשה, זה אני שאומרת, הייתי רוצה דבר כזה, אבל כמה מלחינים נמצאים בסיטואציה כזו, נכון. זה מטורף. אז אני כן חושבת שצריך המון מזל, שיש לי אותו איכשהו. וחריצות. אבל, נכון. ולעמוד עבודה בלוחות קשה. זמנים. נכון. ואני אגיד לך עוד סיטואציה, שתגידי לי איך את מגיבה לזה. כן. את מגיעה לחזרה ראשונה, חזרה שנייה, חזרה שלישית, ואת לא שומעת את היצירה שכתבת. כן. מה קורה לך אז? אני הייתי פעם כל כך לא נעימה, הייתי איומה, כן. מאוד לא טולרנטית, והייתי מתעקשת על קוצו של יוד, כולל שינויי טמפי מדויקים וכל מיני דברים. עם הזמן ועם הניסיון, הבנתי שהמבצע, יש לו את האישיות שלו, והוא מכניס משהו משלו לתוך התווים האלה שאני כתבתי, ואני צריכה לאפשר לו לעשות את זה עד מקום מסוים, כמובן. אם זה ממש לא מתכתב עם מה שאני כתבתי, אז אני אומרת, אבל כן, אני למדתי לא רק להיות טולרנטי, אלא לאהוב את האופציות. ואני חוויתי, כבר הספקתי לחוות, למשל אופרה שלי, שבוצעה ב4 הפקות שונות לחלוטין, וכל אחת היה לה, בכל אחת זה היה פשוט בלתי רגיל. אני פעם ראיתי ביצוע של יצירה שלך, ונורא כעסתי על המבצעים, נורא כעסתי. השלישייה? לא, אני לא אגיד לך מה. יצאתי החוצה ופגשתי אותך, ועם עיניים בורקות ככה, רציתי כאילו לקטר לך, ואת אמרת לי, זה מה שהם בחרו לעשות וזה טוב. כאילו קראת את מה שהעיניים שלי אמרו, לא רק זה. זה מה שהם בחרו לעשות וזה טוב. זה נורא יפה מה שאני אמרת. נכון. במקצוע הזה של הלחנה רצינית, אם אני אקרא לזה ככה, את יכולה להבחין בין בידור לרצינות וכתיבה? אני יכולה להבחין בין כשיש כנות ואותנטיות בכל סגנון מוזיקלי, אני מבחינה בזה. ואם יש למישהו משהו להגיד שיש בו את אותה כנות ואותנטיות אישית שלו או שלה, שיוציא את זה ולא ישמע עניין סגנוני וככה מקובל היום וככה לא מקובל היום, כל זה בולשיט. כן. כי בסופו של דבר לא אנחנו נחליט, ההיסטוריה תחליט. נכון. בקיצור, זה הניצוץ שאת ממליצה לכל אחד להיצמד אליו ולדבוק בו. האמת הפנימית והאותנטיות שלך. כן. תודה רבה. אלה שריף, היה קסם לדבר איתך. תודה. תודה.